איתכם בשלושת רבעי שעה הקרובה. אנחנו נעשה את המסלול הקצר פה לפארק שרון. בעיקרון השרון לאורך דורות, דורות רבים מאוד מתקופת שלמה המלך, המשך בתקופה הפרסית, בתקופה העות'מאנית, בתקופה החשמונית, הייתה הידלדלות גדולה מאוד של ההתיישבות במקום הזה. וממספר סיבות, חוסר מים, חוסר אדמה שיכולים לגדל בה סוגים של גידולי שדה, בגלל סוגי הקרקע שנמצאים פה, גם הנזז וגם החול שמגיע מהים וממרחק ממצרים. ולאורך שנים, בתקופה העות'מאנים, התיישבו פה אנשים שהגיעו גם ממצרים, טורקמנים ואחרים, שהם פשוט היו הפנדים של ההתיישבות במקום הזה. הם בשרו את האדמות לאריסים, והאריסים הפעילו פלחים שיעבדו את האדמות במספר מקומות, אם זה ליד חירבת קקון, מי שמכיר, ואם זה בורגטה ואזורים נוספים בשרון. בעיקרון, השרון הוא לא מטויל, על מספיק, כי כנראה שאין לנו דברים שהם אטרקטיביים על מנת לבוא ולראות את המקומות היפים שישנם בשרון. וזה חבל אזור ייחודי, כאשר הגבולות שלו מאזור הירקון בצד הדרומי, הרי השומרון ליד היישובים צור יצחק, סלעית, היישובים הערבים טייבה, טירה, קלנסובה, בצפון אזור חדרה, ובמערב הים שאנחנו עוד מעט, עוד כמה דקות נראה אותו. לאורך שנים רבות, אלפי שנים, כל האזור הזה היה מלא בביצות. האדמה, פשוט אנשים לא קנו את האדמות האלה, ורק במאה ה-19, החל משנות ה-20 וה-30, כל מיני עמותות יהודיות קונות את האדמות מתוך כוונה לאחר מכן להפריח את השממה וגם ליישב אנשים במקום הזה. אבל כאשר הם באים ובודקים, רואים שהאדמה איננה אדמה שאפשר לגדל בה, וצריך המון המון מיכון על מנת להשקיע גם תקציבים על מנת לגדל את אותם יבולים שנדרשים. ורק בתקופה הבריטית, אחרי 1917, כאשר הבריטים מגיעים לכאן, הם פשוט מפריחים את השממה, מגדלים את משקיעים המון המון כסף בטיוב האדמות כאן, כי האדמות פה הן אדמות, הן לא פוריות, ובשלב יותר מאוחר מתחילים לגדל את ההדרים, את הלימונים, שעכשיו לאחרונה, בשנים האחרונות, קמה להם עדנה גדולה מאוד, במיוחד ביישובים באזור המזרחי של השרון. אנחנו עכשיו נרד למטה, נגיע לרמפה של שצופה לכיוון הים, ואני מבקש רק לא להתקרב לצוק. בואו. לא, זה לא. טוב, במסגרת שבעת המסעות שלהם, והם פשוט מקימים פה כל מיני מבצרים לאורך החוף, בין היתר את אפולוניה, ועוד כמה דקות נדבר גם על זה. אפולוניה הוא בערך קילומטר קו אווירי מארסוף קדים. דרום היותר, כן. הבתים שפה רואים. אנחנו פונים שמאלה, חבר'ה, אני אסביר. לאורך הדרך אנחנו, חבר'ה, אל תעצו, בואו, דקה אחת. לאורך הדרך אנחנו רואים יערות פה, יערות אלה הם יערות של אנשים שפשוט נטעו את האקליפטוסים, אוסטרליה ואשלים וסוגים נוספים של צמחים שהגיעו לכאן מאזור מצרים, מהדרום. זה נטיעות של אנשים שהיו פה. ולמה זה? משום שהיו פה הרבה הרבה ביצות שאנשים לא יכלו לגור פה, ומתוך כוונה, למרות שהמחקר אומר שזה טעות, כביכול בתוך הביצות לשתול את האקליפטוסים על מנת שישתו את המים, אבל הם פשוט נטעו את העצים האלה בהרבה מקומות לאורך הרכס הזה, לאורך האזור של פולג ולאזור של געש עד אזור נתניה. סוג העצים העלים האלה ש... איפה? מעל והשומרון.
זה השלים? זה לא השלים, השלים ראינו אותם בסדירה שם בתמה, זה משפחה של האקליפטוסים. השבילים מתחברים בסוף. זה רותם, נכון. תראו את הפריחה. תראו את הפריחה של הרותם. גם עם הריח, ריח ממש חריף ופריחה ממש יפה של הצמחים שנדדו לכאן, זה לא המקום הטבעי שלהם. זה רותם. זה לא מתאים לך, אתה כזה... כן, אבל מצד שני יש לנו את אותם נושאים. שנייה אחת. מה זה הרותים האלה? זה יישוב הרסוף. הרסוף? כן. אנחנו חלפנו על הקיבוץ שפיים, חתכנו אותו, ואנחנו מגיעים פה לשמורה. מתוך השמורה אנחנו רואים, צופים על היישוב ארסוף, ארסוף החדשה, לא ארסוף קדם. היא נוסדה לפני כ-15 שנה, יש פה 100 יחידות דיור, וכל יחידת דיור פה היא ארמון. אתם רואים פה איזו פגיעה בטבע בצורה דרמטית ביותר, בצורה קשה מאוד, היא פגעה בתוך כל הרכס הקורקר שמגיע מכיוון אפולוניה לכיוון רמת פולג, לכיוון פולג. ואתם רואים את הבתים, פה יש לה, היישוב הזה הוא יישוב מוסדר לכל דבר ודבר, בניגוד ליישוב ארסוף קדם שדני גר שמה, הוא יישוב איננו מוסדר עם כל הסיבות שכרוכות שהוא מנה אותם. כל בית ובית פה עולה, ויש עוד כמה בתים אם תרצו אחר מכן תעמדו בתור. אז זה הבתים האלה של ארסוף, יש פה המון המון אנשים פה שגרים פה בהיבט, ברמה הסוציו-אקונומית הגבוהה. יש בתים עם כל מיני בריכות למיניהם בחצר הבית, הכל מתוחם, אתם רואים, הכל מתוחם, זר, מנקר, אבל אנשים גרים פה, זה ממש מרכז הארץ.
כמה דקות לתל אביב, חדרה, גבעת אולגה, כל האזור הזה, ופשוט יציאה לכיוון שפיים או יציאה דרומה לכיוון תל אביב. משפחת רכטר גרה. משפחת רכטר. גאה המקום. כן. אז בערך 15 שנה, אנשים פה קנו אדמות פה. עוד משפט אחד, להוסיף על מה שדני מנהיים אמר, שחלק מהקרקעות שראינו אותם והסתובבנו סביבם ששייכות לאדמור מגור, למעלה מ-1500 דונם, אבל הבעיה שפשוט, אתם רואים, שמתחילות בעיות ירושה, אז לך תמצא את האחרון, את הראשון והתביעות, אז האדמות האלה נשארות כפי שהן, ואין אפילו פרצלציה ואין חלוקה וכו', והמנהר רוצה להפוך את כל השטח שדני דיבר עליו למין פארק גדול ענק, וכבר חלק מהאזור הזה כבר יש לו את השם הזה, פארק ארסוף, ומתוך כוונה שהם פשוט יעזבו, הם פשוט נתלים ממש בשיניהם על מנת להישאר במקום. בואו נראה מה יהיה בבוא הזמן. בואו נתקדם, אנחנו מתקדמים לכיוון הרמפה שמשקיפה לעבר הים. מהנעים משם? כן, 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 בטח. הוא אומר שזה מ-1933. אבל יש כוחות בחיים שהם יותר חזקים מהכל. מי כמוך יודע את זה. הוא חבר מועצה. אה, באמת? כן, חבר מועצת המועצה האזורית. אבל הוא במיעוט שם. אתה מרגיש את המבירות. נכון. עם כל הגופות. נכון. אבל הוא בן אדם גדול, לא לך, גדול מהחיים. כל זה, שני אנשים עשו את הכל. זה מדהים. כן. וילדים וזה, גדלים שם. מה? ילדים. גדלים שם. כן. יש להם משפחה. אה, כן? כן, כל הכבוד. תודה. אתה לוקח זמן. יפה. כן. בואו. איפה אתה? מגבעת שמואל. אה, גבעת שמואל? זאת היא הרמפה. היית פה בטח, לא? חכי, מלכה ילדים. אהה. לא מורה דרך, מלכה תלמידים. אתה בתקן? גם אתה בתקן וגם אני רכזת טיולים של שני בקסות. אני משתלב אותם. תסתכלו על האנדרטה פה. ביציאת, את רואה שם את המקום? אני גרות 5 דקות, אני מבין, ואת תצאו לשם.
הכל הולך אליי. כשדיברת על הפגיעה של הסוף ים בקורקע, מה ההבדל בינם לבין שפעים שהם קרובים יותר ל... כאילו כשאר הישובים... אין הבדל, אין הבדל. אז למה לצאת עליהם? גם רשפון פה? נכון, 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 גם שפעים, כן. אולי הם יותר עשירים, אבל חוץ מזה... נכון, זה אותו דבר. אלה ותיקים יותר, וגם אלה חדשים, תלוי בכוחות שישנם בתוך היישוב עצמו, אם זה עורכי דין ורואי חשבון ואנשים שיש להם השפעה. אז בטח, הכל פגע, לא רק הם. נכון, בטח. אולי אפשר להגיד שהם יש יותר מודעות, אז היה אפשר לא לעשות את זה והם הצליחו. אבל בגדול זה לא שהם פוגעים יותר. לא, לא אמרתי יותר, אבל אני אומר, אנחנו רואים דוגמה בטבע, לאורך הרכס הזה, שפשוט פגיעה מסיבית בטבע, פשוט בתוך הרכס הקורקרי הזה. לא, אני בסדר, אני מבינה למה לא אוהבים אותם, רק רציתי להבין אם יש משהו ייחודי בבנייה לא, שלהם. לא, לא, אבל יש ייחודיות בבנייה, אתם רואים okay, ביחידות okay, ובזה, זה... אבל לא, מבחינה עקרונית זה אותה פגיעה. כן, רק שאלה עשו את זה אולי בתום לב. כן, זה מה שאני אומרת, זה בתקופה אחרת. לא, לא, גם שפעים לא עשו את זה בתום לב. להקים את כל המרכז המסחרי על אדמות חקלאיות, זה גם לא בתום לב, אני אומר, זה כוח... זה נכון. זה נכון גם להרבה קיבוצים. פורקרי של ארסוף. של הפארק הלאומי או הפארק של חוף השרון הוא מתחלק למספר יחידות, שלוש יחידות. היחידה הראשונה היא באורך של קילומטר, 2 קילומטר ו-200 מטר ברוחב של 350 מטר שהוא נמשך מכיוון ארסוף, קצת אפולוניה עד ממש למרגלות געש. זו היחידה הראשונה. היחידה השנייה, געש, עוד 4 קילומטרים מגיעים עד אזור וינגייט, מכון וינגייט לחינוך גופני, ומכון וינגייט עד רמת פולג וקצת יותר צפונה לכיוון נתניה. זו היחידה השלישית של אותם שלושת הרכסים שנמצאים פה על חוף השרון. אנחנו חלפנו, כמו שאמרתי, על ארסוף החדשה, על שפעים. הסוף החדשה, מישהו יעיר את תשומת ליבי, שהיא גם לא שונה משפעים בהיבט הזה של שינוי הטבע, אם אפשר להגיד את זה, שהוסבת אדמות חקלאיות לטובת כל מיני מבנים ופרויקטים כאלה ואחרים. ואחרים. אנחנו רואים ברקע את נתניה. נתניה, אתם רואים את רמת פולג, כל השיכונים האלה שבעבר אף אחד לא רצה לגור שם. נתניה נוסדה ב-1924 על ידי עמותת בני בנימין שהגיעו לכאן באמצעותו של איתמר בן אבי ובן אמיר, ראש העירייה המיתולוגי, והקימו את העיר הזאת, והיום היא הרביעית בגודלה בהיקף של 270 אלף תושבים בנתניה, מתפתחת עם רצועת חוף יפהפייה, עם טיילת יפה באורך של 3 קילומטרים ממש לאורך החוף, שמתחברת עד האזור הזה של שמורת פולג. מה שמייחד את האזור הזה, קודם כל אנחנו נמצאים בגובה של 40 מטר, כל הגבעות האלה שגם מפה וגם לכיוון מזרח הן בגובה שהן מתנסות עד לגובה של 150-200 מטר מקסימום בערי השומרון. מה שמייחד את המקום הזה, קודם כל הגבעות האלה שהן גבעות קורקריות, הגבעות האלה קורקריות מתבצעות כתוצאה מהמלח, רסיסי המלח שמגיעים מהים ומקים בחול, החול מתרבד, הופך להיות מין פלטה של בטון, וככל שעובר הזמן הוא פשוט נצמד לחלק של החוף והוא מוסיף נתח לטובת החוף. אבל גדול, מאחר שמאסואן, מהסכר וממצרים, כמות החולות שמגיעים היא קטנה יותר, לכן הפעולה הזאת היא הולכת ונעשית דלילה קטנה יותר, ולכן המצוקים פה הם הולכים ונחתכים כתוצאה מהפעילות האירוזיבית של הים, שמכה פעולה של הבליה, מים, חול ורוח,
כוח, והיא פשוט גוזרת מהצוק הזה מדי פעם. לפעמים יש פה מפולות, גם פה אסון לפני תקופה מסוימת, שבן אדם שישב מתחת לצוק יותר צפונה, שפשוט נהרג. אנחנו רואים שפגעי הטבע וגם העונתיות משפיעה על הרכסים הקיימים האלה. לאורך דורות, שנים, אלפי שנים, האזור הזה, כמו שאמרתי בתחילת דבריי, השרון הייתה אזור שהוא פשוט לא היה מיושב. גם בצפון השרון, באזור חדרה, באזור בת חפר, גם באזור היישובים הערביים, טירה, טייבה, ג'לג'וליה, וגם בדרום באזור אזור הירקון, כל האזורים האלה היו דלילים באוכלוסייה, משום שהתשתית של הקרקע הייתה תשתית ביצתית, ואנשים לא רצו להתיישב בביצות, והם רצו יותר ללכת לכיוון ההר, ולא לחינם היישובים הערביים חלקם נמצאים ממש במפלס יותר גבוה של המפלס הקיים. רק בתקופה הבריטית, החל מ-1917, כאשר הבריטים באים לארץ, אז הם מקבלים את המנדט, אז מתחילה פעילות של גידול באוכלוסייה, גם הערבית וגם היהודית, וגם הטיוב וגם שיפור הקרקעות שהיו במקום הזה. כאשר אנחנו מדברים שבעומק בין 60 עד ל-120 מטר הביצות היו, ופשוט הם חגגו, ולכן אנשים לא רצו לגור בשטח הזה. אבל כתוצאה מהשינוי שחל בתקופה הבריטית, הקרקעות האלה שופרו והפכו להיות אזור שול של גידול פרדסים, במיוחד בחלק המזרחי יותר של האזור השרון. בתקופה העותומנית, כמו שאמרתי לכם, התיישבו הפנדים פה שקיבלו אדמות מהעותומנים, והם פשוט איבדו את אותם אדמות בגידולי שדה, ואחד הגידולים היה באזור חרבת קקון, קאקו, ליד אומץ. זה היה גידול האבטיחים. גידול האבטיחים היה פה אחד מהענפים המובילים, היו מביאים את זה לחוף פה ומעבירים את זה למצרים, וככה הייתה פשוט החקלאות הזאת הייתה הולכת ומתפתחת. הערבים לא רצו לגור במרזבות, לא רצו לגור ביבוסים, באזור שהיה מלא בביצות, אלא רצו לגור מעבר, משום שפשוט היה להם קשה, גם לא היה מים והיה ביצות וכל מיני מחלות. היהודים בניגוד זה קנו את הקרקעות האלה מתוך כוונה ראייה עתידית, ועם התקופה הבריטית אז גם האוכלוסייה הלכה וגדלה. לדוגמה, עד 1948 היו פה 77 יישובים יהודיים באזור הזה, קיבוצים וכו', וגם אצל הערבים היה גידול מסוים כתוצאה מהפעילות הגדולה מאוד של הבריטים עד 1948. בתקופה הצלבנית, אנחנו מתחילים ב-1099, מתחילים מסעות של הצלבנים, שבעה במספר, והם קודם כל רוצים לכבוש את ירושלים, וכאשר הם לא מצליחים לכבוש את ירושלים, הם מגיעים יותר לכיוון השרון וגם יותר לכיוון עכו. פה ברצועה הזאת וגם קצת יותר מזרחה הם בונים כל מיני מבצרים, ואחד המבצרים שהם בונים זה אפולוניה, ושם הם שולטים עד 1264, כאשר הממלוכים במאה ה-13 כובשים את המקום. מספר מצודות נוספות יש לנו באזור נתניה, ליד ממש בכניסה בשכונת סגל, ממש בכניסה ליד התחנה המרכזית. יש לנו את המצודה פה, ממש ליד יקום, מצודות קטנות כאלה שהם היו צירים לאורך החוף וגם מזרחה. חרבת קקון שנמצאת קצת יותר ליד כפר יונה וקצת יותר מזרחה. אנחנו רואים פעילות גדולה מאוד של לאורך 200 שנה של הצלבנים, שמשקיעים את כל יהבם לאורך החוף וגם מזרחה. כאשר הם נכשלים בקרבות ב-1187 עם המוסלמים, וגם קרבות נוספים שמתבצעים פה באפולוניה, ב-1264 הם פשוט מרימים ידיים
גם לא היה להם מספיק את הכוחות, והמוסלמים והממלוקים פשוט תופסים את המקום, ומה שעושים הממלוקים, הם הורסים את כל המצודות, לא את כולם, אבל הורסים חלק, גם את אזור קקון, את בורגטה ומקומות נוספים, וזה על מנת לבנות שהצלבנים יגיעו מחדש ופשוט יבנו וישלטו באזור הזה. האזור הזה החל מ-1500 ועד קלה בתקופה הבריטית הייתה, כמעט לא הייתה אוכלוסייה, לא באו לכאן אוכלוסייה, האוכלוסייה הייתה מועטה מאוד מאוד מאוד, אנשים שהגיעו מצרים, טורקמנים ונוספים שבאו ואיבדו את האדמות, אבל לא בצורה מקיפה, בצורה מושקעת כמו שאנחנו יודעים, ורק כמו שאמרתי, בתקופה הבריטית הנושא הזה מקבל תאוצה גדולה, גדולה מאוד. אנחנו נמצאים על רמפה שנוסדה לזכרם של אותם שבעה חברים, ראיתם את האנדרטה פה, חברים שחבר'ה צעירים בין ה-18-20 שהלכו לטייל בבוליביה ופשוט הם נהרגו שם בטיול, כנראה שהם נפלו למצוק לתוך איזה נחל גדול, וההורים יחד עם כל מיני עמותות שהם יזדו את הרמפה הזאת על מנת שגם יראו וגם פשוט יזכירו את הילדים שהם שמותם נמצאים במקום הזה. השמורה הזאת היא שמורת החוף, היא חלק ממספר שמורות שנמצאות באזור הזה. יש לנו שמורת געש, כמו שאמרתי לכם, שמורת פולג. מילה אחת לגבי שמורת פולג, השמורה מתחילה 17 קילומטר מכאן, מאזור מאזור הרי השומרון, והיא נמשכת לאורך ה-17 עם פיתולים כאלה ואחרים ומגיעה עד אזור הבתים, המבנים שאנחנו רואים אותם, ממש השפך של שמורת פולג. והשמורה הזאת היא גם בעבר במסלול ההליכה, במסלול הניתוב של המים, היו ביצות, חלקם של הביצות יובשו וחלקם לא. בחלק המזרחי, ליד היישוב יקום וליד היישוב עודים, שהוקם פה בשנות ה-20 וה-30 על ידי אנשים שהגיעו מפולין, ישנה אנדרטה לזכרם, וגם עדיין יש זכר לאותה ביצה שהייתה בעבר כתוצאה מהמים שפשוט פילסו את דרכם בין שתי חומות קורקריות של שני הצדדים והובילו את המים שעוקפים ומגיעים עד פולג. עד פולג. דבר נוסף, האזור הזה, כמו שאמרתי, הוא לא מטויל. האזור הזה שאנחנו עכשיו הלכנו עליו הוא יותר מוסדר עם מספר שבילים, יש את השביל האדום והשביל השחור והשביל הכחול, בניגוד לשתי השמורות הנוספות שהן פחות מוסדרות, שמורת געש ושמורת פולג, שהן יותר צפונה מאיתנו. ואם שמתם לב, כמעט לא ראינו פה נפש חיה, כתוצאה מזה שאנשים והמועצה האזורית פה של האזור הזה מנסה לשפר את השיווק, אז אולי יבואו אנשים למקום הזה. אם יש שאלות, בבקשה. אז אם לא, אז אנחנו קמים והולכים קצת. בואו. לא, שראיתי פה איילים פעם. כן, יש איילים. הם ממש... נכון, נכון. צבעים. טוב. אלה מהארכיזה הקורקה. יש שתי סברות, חלופות ליצירה המדהימה הזאת. האחת היא זה פעולה טקטונית גיאולוגית שקרתה באזור הזה, הרימה גבעות בגובה מסוים, וזה אחד מהתיאוריות הקיימות. והתיאוריה השנייה זה כתוצאה מהפעילות של המים, הפעילות של הבליה הקיימת באזור הזה, וכל הפעולה הזאת עם הרסיסים של המלח שהם פשוט נצמדו לחול הקיים והם הפכו פשוט לכבישים גדולים וקטנים של הקורקע. כן. חבר'ה, מי ששכח תיק יבוא אליי ויקבל אותו. שלום לכם.
אתם נהלים לראה לי. כן, כן. מה, מי אתם? אנחנו מטיילים קצת פה. מה שהקצה של הרכס של ארסוף, החלק הראשון, כמו שאמרתי לכם, החלק שמונה 1.2 קילומטרים ורוחב של בערך 350-400 מטר שמגיע עד הכביש בו אתם הכניתם את ה... ואתם רואים שהנוף פה הוא יותר פרוע, הוא פחות מוסדר, הצמחייה ממש מגיעה ממש עד הקצה, והמאפיין של האזור הזה אמנם הוא מטויל במידה מסוימת, אבל הוא לא מוסדר, הוא לא מוסדר דוגמת מה שאנחנו רואים פה, ולכן פחות גם מטיילים בהיבט הבטיחותי של המקום הזה. גם אורכו כ-4 קילומטרים, מגיע עד וינגד, מווינגד יש ירידה ממש לשמורת פולג, שהיא משיקה לרמת פולג בהמשך. שמורת פולג היא אחת השמורות היפות ביותר בעונה הזאת, פריחה יפה מאוד מאוד מאוד. ואם דיברנו על אזור יקום, ואם תהיה סיור נוסף שיעשה, אז האזור הזה בעונה הזאת הוא אחד האזורים היפים ביותר, עם פריחה של רקפות ממש מרבדים למרגלות ה... מצודה הצלבנית שנמצאת במרחק של קילומטר מכאן, עם סימון אדום שמוליך ממש משם עד שמורת פולג לאורך של 4 קילומטרים. איפה המצודה הצלבנית? מצודה הצלבנית. אני עם האזור פה, אז אני... אוקיי, אז אם אתה מגיע לתחנת הדלק, תחנת יקום, פונה שמאלה, נוסע קילומטר, יש מגרש חניה גדול ענק. נכון. הוא יורד מצד ימין, נכון? כן. יורד שם, יש שם אנדרטה לזכר אנשי אודים. נכון. ואם אתה פניך מזרחה, אתה רואה שם שרידים של מצודה. שרידים של מצודה, נכון. אני לא רואה. נכון. בסדר. בוא, אז כן, תבוא, נכון. אני אתן לך, אני אקח אותך. ושם התחילה נתניה, החל ב-1924, עם כל האנשים שמניתי אותם, נתניה עיר המלטשות, עיר, בטח הייתם אז בסיור בנושא של הסרג'נטים שהיה לכם לפני חודשים רבים. אני כאן כתבתי בנופשים לפני כחצי שנה אולי כתבה על נתניה שתי כתבות. גם האזור הזה שהוא קרוב אלינו יותר, אומנם אנחנו לא רואים אותו, אבל האזור אחד האזורים היפים ביותר, יש שם את הפארק. פארק יד לבנים עם האנדרטת של פוטין וראש הנשיא וליברמן וכולי, הם ייסדו את המקום הזה לזכר 1945, הניצחון של הרוסים על במלחמה. ולשכונת סלע? לא, אנחנו כבר עברנו. שכונת סלע זה בחלק, אמרתי לך, בחלק... ידעת איפה זה שכונת סלע? זה היה דורה שם. דורה. הדרת מאוד יפה. דורה. מה? הדרת מאוד יפה, שתוקעת את זה ב-42-45. של שחרור למעשה, נכון. עכשיו, האנדרטה הזאת היא בנויה מזוג כנפיים, מזוג כנפיים שהיא פשוט מציין את הלובן, את התקווה ואת האהבה או הקשר בין העם הרוסי לבינינו, ומעבר לזה, מתוך, מאחר שבחלק מהאנדרטה, בחלק המזרחי שלה, יש היא צבועה בצבעים שחורים, צבעים של שואה, צבעים ממש קשים מאוד מאוד, שמשחרר אותנו מהחושך לאור, כדאי להיות שם. מעבר לזה גם יש את הקרון שהובא לכאן על ידי אחד מהאנשים מנתניה או אחד מהיישובים פה אחרי מבצעים גדולים, מבצע גדול מאוד מאוד מאוד, והניחו אותו, כאשר זו דוגמה של קרון שבהם בו הכניסו יהודים רבים, דחסו אותם, כאשר הקיבולת הייתה ל-20 אנשים, דחסו 120 אנשים למותם. אז אם תהיו באזור הזה וליד מלון ווסט, אז כדאי להיות שם ולראות ממש רצועה יפה, גם הטיילת היא יפהפייה. יש גם גן פסלים כזה, צמוד. נכון, נכון, זה יד לבנים עם הפסלים הקיימים. איפה השטח של פולג? הוא לא, ממש, אתה רואה את הבתים האלה? ממש משמאל, לפני הבתים האלה. טוב, אנחנו מתקדמים. רק תראו מה הפעילות של המים והרוח עושות למצוק הזה.
המצוק הזה פעם שלם, והיום כתוצאה מהרוח והפעולות האירוזיביות וכמות משקעים שיורדת פה, היא חותכת ממש בקורקר. אתם רואים את, את השכבות של הקורקר פה, שהן פשוט פונות מזרחה, והן פשוט נחתכות כתוצאה מהפעילות הזאת. זה נמשך ככה, נתן לי. כן, כן, אבל אנחנו חותכים עכשיו ימינה. טוב, ג'יסר, עזרת, חותכים לתוך חדרה. לא, חותכים לאורך חמות המים, עד... לתוך חדרה, וחדרה יוצאים